בגלל שאת קנאביקס, את המחוברת והנאמנה שלי, את תוכלי לעזור לי. הנה זה. דלת סתרים? אל תגידי לי שזו הכניסה לארכיון הסודי. מקום המחבוא של כתב היד יכול להדוף את האש שלי. או לא, או לא. אז אני פשוט אצטרך להמשיך להרוס דברים עד שזה יופיע. פרץ צעירה, תפסיק עם זה מיד. הקסם של הספרים האלה ילך לאיבוד לנצח. תפסיקי תכף ומיד. רוצה לשחק במשחק הזה? בסדר גמור. טוב, יש כאן המון מה לשרוף, ואני די ממהרת עכשיו, אז אם לא אכפת לך. זה נראה כמו מקום מתאים. בסדר גמור, זה יספיק. תני לי את כתב היד או שתעמדי מול חורבן. תבחרי, אז מה זה יהיה? זה תולעת שכמוך, תמהר, אחרת הגברת שלך תימס לגמרי. כתב היד, סוף סוף. אתה לא תגיע רחוק, תולעת. הנה אתה. אני אתפוס אותך. איפה? לא. תחזור הנה מיד, חיית מחמד פיקסית. כתב היד. תפסתי. תחזור הנה אחרת. היפוקמפוס, מהר, דרך מילוג מספר 6. הנה הוא. תפסתי. סוף סוף כתב היד שלי. לורד דארקר ישמח מאוד. בלום, את לא יכולה להבין איזה רוע, את הולכת להביא על הכל. למה? כמובן שאני מבינה, בעזרת זה אני אגרום לאדון שלי להיות הכי חזק בעולם. וואו, מקום, מעולם לא חשבתי שיש משהו כזה בבית הספר שלנו. ווינקס, להישאר בריכוז, זה לא מחנה קיץ, ולפי המראה של בלום היא גם לא מחנה איטליזה. בלום, את בסדר? הכי טוב שאפשר, פלורה. מה שחשוב יותר, בלום, מה שאת מחזיקה ביד זה החלק של כתב היד של אופיה? כן, ואם לא תוכלו לשכנע אותה להחזיר אותו, אופיה וכל המימד הקסום יהיו בצרות איומות. אתם מבינות? טוב, אם את מדברת על דארקר, אז זה יספיק. אנחנו עובדות על זה. קדימה, בואו נזוז. לילה! חכי, בואו נדבר איתה. בלום, בבקשה, אנחנו חברות שלך. וזה ממש לא אכפת לי. נמאסו עליי כל התרועות והשמחות וצורות הלב העלובות על הפתקים שאתן מעבירות לחברים הסתומים שלכם. אתן עלובות! שמעתם אותי? פלורה, אל תקשיבי לה. זאת לא בלום שמדברת. מתערב שהיא נשלטת על ידי הכוחות המרושעים של דארקה. היא צודקת, זה חייב להיות זה. טוב, אם בלום תחת ההשפעה של הצל, מנה גדולה של ריפוי שמש בטוח תחזיר את האיזון השכלי לחברה החולה שלנו. תעקבי אותן עוד טיפ-טיפה, מרגלת יקרה שלי, שרמוק כבר יצא לדרך. ניסיון נחמד, סטלה. מה? כלום? אני ממש לא מאמינה. מוכנות? בסדר, עוד פעם. אם אתם רוצות לברוח, אני לא אשמור את זה נגדכן. בסדר, מתוקה, את ביקשת את זה. סטלה, התלקחות שמשית! מה זה? או בחיי! כליה בול! מה? מה קרה, ווינקס? אתן לא חושבות שתוכלו לתפוס אותי ככה, נכון? נראה אתכם מנסות שוב ואני אהרוס אתכן. בלום! בלום, אנחנו עדיין חברות! כולנו כאן! איך את מעיזה? הנשיקה המיוחדת של לוקט היא הדבר היחיד שיכול לשבור את הקישור. לוקט, זה היה ממש מתוק. טוב, קדימה, בלום, את לא באמת רוצה את כתב היד? את מתכוונת לזה? כמובן שלא. אבל אדון דארקר כן רוצה. לוקט, פיק
סקסית מחוברת קטנה שלי מנסה לסדר אותי? לא! אני באמת אוהבת אותה! בסדר, עכשיו או לעולם לא, חייבים להשיג את אותה ביד. דברים צומחים, תגלו על בית הספר! מה עכשיו? פרחים בשבילי? אני ממש שונאת פרחים! במיוחד עכשיו! הם מתנגשים עם המראה החדש שלי! אוי לא! מה עכשיו? טוב, הגיע הזמן לגרום לה להקשיב להיגיון! מגן גלים, אה? או לא! זה הסיוט הכי גרוע של הספרנית! זה היה חלש, מוזה, מאוד חלש. זהו זה, ילדה, תמשיכי לדבר! כדור כוח! בועות ורודות? הייתי רוצה להגיד, תקי אותי הכי חזק שאפשר, אבל את נראית כאילו כבר עשית את זה. הכוח שלה עובר את כל הגבולות. באמת, אני לא בטוחה שנוכל לעשות משהו נגדה. אבל עדיין, גברת נערת הדרקון הקטנה לגמרי לא הגיונית. אני לא אחזיק הפעם. גל שמש מאמץ על! אתן ביקשתן את זה, ווינקס. מלחמה באש עם אש. איפה אני? רגע, זה הצליח? איפה בלום? אני לא המסתי אותה לגמרי, נכון? תראו! זהו זה קטן שלי, קח את זה לאדון. היא נמצאת כאן, פרופסור, מהר! הגעתי הכי מהר שיכולתי. מה קורה כאן? מה היה? ואיפה בלום? היא שם למעלה, פרופסור! שלום, פרופסור, הגעת בדיוק בזמן לחוות את הכעס שלי. ילדה מסכנה, סון מי אופלה כעס תסינו. חייבים לתפוס אותה. בלום, בלום.